מה העניינים? מה קורה לכם? בואו תתנו לחברי הצחוק. אוקיי, עכשיו אני אנסה לפתור את הקוביה בעצמי. אחים, הראיתי לכם את ההצצה שאני פתרתי את הקוביה, שמתי אותה על המיטה והקוביה נפתרה. איך זהו? פתרתי אותה, הראיתי לכם הצצה מטורפת. מי זה יודע לפתור? שיכתוב לי בתגובות, חברים. הנה, רק תקראו גם ניישם לערוץ, לעשות לנו סאב. חברים, כמה זמן כבר ייקח לעשות לייק וליישם לערוץ? אז יאללה. אוקיי, אז בואו נעשה סום. הפעם אולי שנייה נעשה הפתעה. אוקיי חברים, מסתבר שזה לא יכול לבוא, זה יהיה עוד מעט אולי, לא מבטיח. אז בינתיים ניבגד בעיניים עצמות. אוקיי, אני מסכים. מה זה אחי, זה קל. כלום. אוקיי, אז לדעתי עושים ככה, ככה, ככה וככה. אוקיי. נבגן הפעם ככה. יאללה, מי יודע לפתור? אני... חבר'ה, אני לא מבין. אני פתרתי את הקוביה שלי רק 3 פעמים בחיים, וזה קוביות קשות. מי שיודע לפתור, אז אולי עכשיו יבוא ההפתעה. אוקיי חברים, עכשיו שאני תבגן לי את הקוביה, לא הרבה, למשל ככה, ככה וככה, לא משהו קשה מדי. אוקיי. יאללה. הנה הקוביה שלמה, עכשיו אני עושה את זה. מה את עשית? משהו קל. מה זה קל? ביי, אז עשיתי לך קל. בואו נראה. עכשיו אני אעשה יותר רמה. עשה לי, החלק קלים. חכה, לא סיימתי אפילו. אתה עוקב אחריי לפי שאני עושה. מה את עשית פה? תגידי, אז מה את סוגעת? כאן מוות, לא יודע. אוקיי, אז חברים. אנחנו סוברים סי בקפיצה, זה קוביה על היד. בלי סיטפה. אוקיי, תביא. לא. אני רוצה לשבור סי, לא אופן, ככה. מה אתה? אני רוצה לשבור סי, עשיתי לי 210. אז הם סופרים כי אני... לא! טוב חברים, יאללה ביי. רגע!